לחלום, לפתוח, להחזיק, לחייך, לגדול, להבין, להגשים, להגיע, לאהוב, לצמוח. אשקדיה פורחת ושמש בזורחת, ציפורים בראש גגה. ט"ו בשבט הוא אכן הזדמנות לחגוג את כל השפע שבטבע. ילדינו הצעירים החשופים באמצעות כל החושים שלהם לטבע המתעורר, לשינויים במזג האוויר, שעות של אור וחושך, צומחים ופורחים לצד הטבע, איתו ובעזרתו. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. בתוך תהליך הלמידה שלנו בילקוט התגליות, ראינו בחודש שעבר שרק חלק מתוך הקבוצה השתתפה. והיום כל הקבוצה השתתפה יחדיו. הילדים שבחרו לפני חודש, הילדים שלא היו נכונים לצילום לפני חודש. והיום ראינו התקדמות בתוך התהליך. ובתוך משפחה צומחת ראינו כאן היום עבודה לט"ו בשבט עם כלי הקשה מעץ. פירות של עצים שעשויים הכל מעץ. בתוך התהליך הזה, אנו המחנכים זוכים לראות ניסים ונפלאות ממש. סיפורים קטנים וגדולים, תמיד מרגשים. עוצמתו של הטבע הסובב מתחבר בחיבור קוסמי עדין אל טבור המשפחה. אנו מרגישים צורך לשתף ולחלוק את כל אלה איתכם. זאת משום שתהליכים אלו אינם כמובן מאליו, ועלינו לזכור להיות ערניים, מחוברים ומחויבים תמיד לערכים הללו של אהבת הטבע והמשפחה. כך נחנך את הילדים בגן, וההורים יהיו חלק אינטגרלי ושותפים פעילים. האם הפירות משמיעים צלילים? לא. איך? ככה? נכון, ככה. מי זוכר איך קוראים לחבר הזה שלי? אני אזכיר לכם? תעתה, נכון? בואו נגיד תעתה. לצורך כך עומד הטבע לרשותנו תמיד. אנחנו רק צריכים לתווך אותו לילדים כל העת. הילדים ישלימו את התהליכים הללו בבית עם ההורים. אנו סומכים על כך שיביאו את הבשורה הערכית והחשובה, כמו ערך איכות הסביבה, שמירה על העולם שלנו כעולם ירוק יותר. איך צומח עשב כאן, איך צומח פרח, תחליט פרח, איך חיטה צומחת, איך צומח ילד כאן. באמצעות ידע שיועבר באהבה על תהליך פשוט של שתיל קטן ההופך לעץ, המשמש לדברים כה רבים בטבע ובחיי היום-יום שלנו, דרך פיתוח היצירתיות, באמצעות הדגמה של כלי נגינה שונים העשויים עץ, האזנה ליצירות מוזיקליות בכלי עץ ובנושאים של טבע וצמיחה ביצירות שנכתבו במיוחד לכבוד עוצמתו של הטבע. יש לי את החלילית מעץ, שהיא דומה לחלילית שלי, שאיזה צבעים יש? בואו נספור כמה נקבים יש פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. איפה יש יותר? פה. האם הוא שייך למשפחת ההקשה והנשיפה? לאיזה משפחה?
היא שייכת למשפחת כלי המיתר. בואו נתרכז בשירה, בסדר? לקחנו זרע קטן קטן ושתנו אותו בגינה היפה והשקנו אותו במים, תראו לי את המים, ונתנו לו אור שמש והזרע נבט והצמיח. מה הוא הצמיח? שורשים? תראו לי את השורשים עם האצבעות. הצמיח שורשים. תראו לי. והצמיח. איפה הגיבול? והצמיח. יפה מאוד. ומבין עלים. מה יצאו? תראו לי אותם. איפה הם? ריחניים ויפים. דשא הירוק גדל כל הזמן והדשא גדל כל הזמן. אני רוצה לשמוע. הדשא הירוק גדל כל הזמן והדשא גדל כל הזמן. לחיבור בין ערך הטבע וערך המשפחה נקרא באהבה משפחה צומחת.